איציק. למנצחים יש תמיד צעד נמרץ, ממהרים להגיע למסיבה. כך גם איציק שמולי. זה האמון הכי גדול שנבחר ציבור יכול לקבל. נכון, ומה הלאה? יש עוד פרוש, אתה עכשיו לא חושב על זה, זה לא חשוב. איציק שמולי! תן לי לפחות הערב מפלגת העבודה מאוהבת, בתורים, לפחות אמש. סמל החיים החדשים, אנשים באו להצביע. סלפי ליד התור היה אמש להיט. יום טוב. זוהי כמובן שמחה בתוך הבית. אני איה פינק, מה נשמע? אתה? אבל גם תקווה, אנחנו כאן, בכל זאת כאן. ואנשים חופשיים באים להצביע. כן. הם באים להצביע, כי הם באו להצביע. אתה אומר שהשתנה קהל המצביעים של העבודה. גם. כן. אבל יש גם אנשים שכועסים, אתה יודע את זה. תמיד יש כועסים. חבל לכם כאלה. לך לא כועסים. ארוך, חבל לך. מה, תגיד לי, אני זוכר אותך משדר מאימקה ואני כועס עליך. חבל. עוד ירוש שלום עלינו, עוד ירוש שלום עלינו, עוד ירוש שלום עלינו ועל כולם. שמח במפלגת העבודה, משפט שנולד אמש מחדש. אנחנו פה ואנחנו נותנים לכם עוד הזדמנות. נראה מה תעשו איתה הפעם. ערב כזה שהאופטימיות והחיוך היו בו משימה בפני עצמה. כן, ברוחו של המומו, אתה יודע, הוא חצי ספרדי, מאימא. אני מכיר אותו היטב הרי. ויליד פורטוגל. פה מוכרים אותך מאוד יפה, מאוד יפה. אני מעדיף לשתוק. לוק חדש למפלגה חבוטה. הערב מתפתח, התוצאות באופק, שמח וגם מותח. חכה כמוכם. רואים ששמולי מקום ראשון. שמול. כן? סביר? כן. אתה אומר שגבאי עובר לגור בבלפור. מהי? בהזדמנות זו, שפו לעבודה על המהירות. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. פרק המנצחים. כניסת ההנה הוא מגיע ובגדול. יש, מקום ראשון! האנשים משתנים, לא הפורמט. אני הסתובבתי היום בין כל הקלפיות, וראיתי את הישראלים האמיתיים. אנשים אמיתיים שחיים את המציאות במדינה הזאת, ורוצים התחדשות ושינוי, ומתגייסים לעשות פוליטיקה אחרת. נוער המהפכה הוא עכשיו ההנהגה. ההמון תמך אז ובגדול. אין לי מילים, אני מתרגשת בטירוף. הדבר הזה הוא הרבה מעבר למה שציפיתי. בכל רגע נתון, זה הרבה מעבר. לעולם לא ימכרו את העם הזה! לעולם לא ימכרו את העם הזה! אנחנו רוצים לראות איך מחר בבוקר הנבחרת המעולה הזו הולכת קדימה, מסתערת ללא מורא, להצליח להעמיד את מפלגת העבודה למומנטום. שזו מפלגה שמצפה למושיע. זה המצב שלהם. המפלגה הזאת לא מצפה לשום מושיע. המפלגה הזאת היא מפלגה אידיאולוגית, שורשית, מפלגה חזקה. אני מברכת את שמולי ואת סתיו, שני צעירים מוכשרים בצורה בלתי רגילה שמגיע להם כל שהם קיבלו. ומהו מקום ריאלי בעבודה? מספרי 5 ו-6 מעוניינים לדעת. אני מאוד מקווה שהאנרגיה שאנחנו רואים כאן, וראינו באחוז ההצבעה הגבוה, ימשיכו ובאמת... אבל אתם יודעים שיש לכם פער גדול לסגור. ברור. אני מרגיש את זה, זאת אומרת, זה נכון, הערב הזה נראה כמו ניצחון גדול, הוא קצת מרמה. לא מרמה, אחד הוא הישג גדול, ושתיים באמת כן, יש לנו פער גדול לסגור, ואנחנו נסגור. הלו! מקום רביעי לא ממש להיט עבור אמיר פרץ, קיבל ליותר, ושלא כדרכו שמר על שתיקה. לא שתיקה רועמת, אבל מרמזת. אגב, איתן כבל לא הגיע לכאן. הוא חש פגוע מאוד, כן. מהמתפקדים, מהקמפיין הקשה מאוד שהוא עבר, כאשר אבי גבאי עובד נגדו ולא מסתיר את זה. על הבמה אף אחד לא שאל איפה איתן. כשעסוקים בשמחה, איש לא מעיף מבט אחורה. איזו נבחרת! נבחרת נהדרת. חברים, אני גאה בכם, גאה בכם מאוד. די, די. הפתעות שמורות תמיד לסוף. רבע שעה לפני הנעילה, מארגנת שולמית אלוני, חברת מפלגת העבודה, רשימה עצמאית. ואכן, דקה לפני שנת האפס, מוגשת הרשימה.
ולסיום, מבט לעתיד. פריימריז במרץ, עוד השבוע. זהו הרגע שנוסדה הרץ. שלומית אלוני באה מהעבודה. השאלה האקטואלית, האם מרץ תחזור לעבודה או להפך? האם האיחוד קרוב? בינתיים העבודה סגרה פריימריז, והכל רק מתחיל.